שלום וברכה, ערב טוב. אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק בספר שמות מאת הקדוש ברוך הוא בפרק כף דלת, ואנחנו בפסוק י"ב. סיימנו את הנושא לא של התורה והמצווה וכו'. אז אם כן, אנחנו עוברים לפסוק י"ג. היינו באמצע של מה בדיוק? איפה היינו? חמישה הדברים השונים. נו, אז הסברתי על ההבדל בין התורה לבין המצווה, לא הסברתי? לא, אשר לא כזה מסובך. אשר כתבתי אלו נביאים וכתובים, לאורותם זה תלמוד, זה דברים פשוטים. אם כן, אנחנו עוברים לפסוק י' ג' ויקום משה. למה זה כזה? זה בכוונה? ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוהים. ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה, עד אשר נשוב עליכם. והנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש עליהם. אם כן, משה עולה. מה, לפי הידע הכללי שיש בידכם, מה עתיד להתרחש בזמן שמשה למעלה? חטא העגל, נכון? בזמן שמשה למעלה, העם עתיד לחטא בחטא של עבודה זרה. הבנתם מה שאמרתם? אז תסתכלו עוד פעם על פסוק י' ג'. מה כתוב בפסוק י' ג'? ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוהים. מה למדנו? שכל מקום שכתוב האלוהים עם ה', יש איזה ריח של ראשית של עבודה זרה, נכון? כלומר, מגמה אלילית, איזה נטייה אלילית. אז ברור, משה עולה, זה יגרום לעבודה זרה. מדוע כשמשה עולה זה גורם לעבודה זרה? בגלל הפירוד. מי נשאר למטה? אהרון. זהו. ברגע שאנחנו מבדילים בין משה לבין אהרון, בין תורת משה לתורת אהרון, זה מגיע לעבודה זרה, ואנחנו גם בהמשך נלמד את זה לפרטי פרטים. כן, בבקשה אדוני, מה אתה רוצה? דבר ללא חת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נברא. האם זה רק בתורה או גם בנביאים? אין לי מושג, לא בדקתי. לא יכול להגיד לך דבר לא בדוק. ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה, ועד אשר נשוב עליכם. והנה אהרון וחור. למה צריך גם אהרון וגם חור? איפה מצאנו אותם כבר? במלחמת עמלק, נכון? איך כתוב בסוף פרשת בשלח? נא להסתכל לרגע אחד בפרק ט' זין. סליחה, פרק י' זין. פסוק י' ב'. וידי משה כבדים. ויקחו, לא, אולי לפני כן, פסוק י'. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק. כלומר, יהושע הוא השליח הישיר של משה, ומבחינתו את עמלק צריך לגמור. ומשה, אהרון וחור, הם כבר שלשה, עלו ראש הגבעה. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. כלומר, יש למשה כוח לגמור את עמלק, או שלא לגמור את עמלק, נכון? מה קרה? וידי משה כבדין, ויקחו אבן, וישימו תחתה, וישב עליה. ועכשיו אני לא מבין, סרם, לפני כן. כאשר יניח ידו וגבר עמלק, אז למה הוא יניח ידו? זה כתוב אחר כך. אבל לפני כן, מה אומר רש"י? כאשר, מה כתוב כאן? רגע. כן, פסוק י"ג ברש"י. ויחלוש יהושע, חתך ראשי גיבוריו,
ולא ישאיר אלא חלשים שבהם, ולא הרגם כולם. מכאן אנו למדים שעשו על פי הדיבור של שכינה. כלומר, אי אפשר היה, הקדוש ברוך הוא החליט שלא משמידים את כל עמלק בשלב הזה. למה? כי צריך את עמלק. זקוקים לו. בסדר? ומי מנהל את ההזדקקות הזאת לעמלק, כלומר, ההחלטה שההיסטוריה לא מגיעה לידי השלמתה? שלושה אנשים, משה, אהרון וחור. הם עובדים ביחד, והם מחליטים אם הגיע הזמן לסיים את ההיסטוריה, דהיינו להשליט את ישראל על עמלק, וממילא כבר אין מקום להערה חיצונית לאומה, או שעדיין יש תפקיד לעמלק בעולם, ולכן יש עדיין הערה חיצונית לאומה. בואו נבדוק. מה זה הערה חיצונית לאומה? אנחנו מיד נבדוק. בואו נבדוק. פסוק י"ב. וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתה וישב עליה, ואהרון וחור. תמכו בידיו. מזה אחד ומזה אחד. כלומר, יש למשה שתי ידיים. מה עושים עם ידיים? נותנים כיוון, נכון? אז אם משה, שמייצג את תורת ישראל, עומד באמצע, והוא שולח ידיים, לאיזה כיוון הוא שולח? או מימין, או משמאל. כלומר, מימין ליהדות ומשמאל ליהדות. מי מטפל בזה? אהרון וחור. אחד שולח מצד ימין. מה זה חיבר בארמית? מה זה חיבר בארמית? לבן, יפה. נכון? יש צד לבן של מידת החסד, ויש צד של אהרון, שהוא מידת הדין. כן? כן, כן, כן. והם, והיא ידיו אמונה. עד מתי? עד מתי נותנים מקום לפולחנים חיצוניים ליהדות? עד בוא השמש. כלומר, מי זה השמש? אדום. נכון? למדנו את זה בספר בראשית. כלומר, עד שתוקדש שעתה של אדום, עד שאדום תגמור את תפקידה, בינתיים ידיו של משה אמונה. ואז יש לנו פה שני תפקידים. אחד שגורם להתפשטות הנצרות, ואחד שגורם להתפשטות האסלאם. מובן מה שאמרתי? כן, בבקשה. למה אהרון זה דין? אני עוד לא יודע למה. אבל בואו נבדוק. כן. כלומר, חור מידת החסד, לפי מה שלמדנו. ומעניין מאוד, בהמשך של הסיפור, כאשר ישראל עושים את העגל, מי עושה אותו? אהרון. לאן נעלם חור? למה הרגו אותו? כי הוא לא רצה. אז למה הוא לא עשה? פיקוח נפש. אז מה, אז הוא שהיד. כן? למה אהרון לא מסר את הנפש? למה אהרון לא מוסר את הנפש? כי הוא רוצה להציל את העם. נכון? כלומר, לא אכפת לו שעל ידו יתגלגל עבודה זרה, לפחות להציל את העם. נכון? זה שני כיוונים שונים. אחד שרוצה לתקן את החטאים, השני שמוסר את הנפש על ייחוד השם. זה שני כיוונים שיצאו משתי ידיו של משה. נכון? מה אתה אומר? אני רוצה להגיד שבלי אמונה שמייצג חור ואהרון, אי אפשר לסיים את כן, הם תמכו בידיו. אז זה חלק מהתוכנית האלוהית. נכון, הדברים האלה הם אסורים. כן? האסלאם והנצרות מבחינת ההלכה הם אסורים. אבל מבחינת ההשגחה האלוהית יש להם תפקיד. כן? כלומר, זה, על זה אומר הרמב״ם, למה הקדוש ברוך הוא הרשה לנצרות ולאסלאם להצליח? בגלל שלא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכיי, וריבונו של עולם היה מעוניין שהתפשטו מושגים התנכיים בעולם, ולכן הוא נתן לזה להתפשט. בבקשה. וכך כתוב גם בספר לנבוכי הדור, שהוא הספר של הרב קוק שלא קיים. הלאה. כן, מה אתה אומר? מה כתוב בעין היה? בסוגיה
אדם היה אדם הנתן כילד, זה לא נתן כשמי. אז אם אנחנו אומרים, הרב משווה דווקא את הארון לשמי, לא, סליחה, לילד, שזה יותר... בוודאי שהארון הוא מידת החסד. ודאי שהארון הוא מידת החסד. הוא גורם לדין. זאת אומרת, אהרון רוצה לוותר. זה יפה, לא? מבחינה צורנית זה נחמד. וזה גורם לקטרוג. ויגוף השם את העם על אשר עשו את העגל, אשר עשה אהרון. בסדר? למה זה... יפה. תורת אהרון היא בסדר גמור. בתנאי שהיא משועבדת לתורת משה. בעצם מה שאנחנו נראה זה מה שקורה כאשר אתה מנתק את אהרון ממשה. כי הרי מה התפקיד של אהרון בתולדות האומה? הפולחן, הוא כהן. כן? עכשיו, למה משמשים הקורבנות? אחד התפקידים של הקורבן, אחד מהם, זה לכפר על העוונות. עכשיו, אם היינו לוקחים את תורת אהרון בתור התורה היחידה, אז התורה הייתה הופכת להיות מערכת שכל עניינה לכפר על החטאים. ואז כל הקשר בין הבורא לבין הנברא היה מסביב לחטא ותיקונו. מעניין. כן? זה הסכנה שיש אם הייתה רק תורת אהרון. ברוך השם יש גם תורת משה. אבל כאשר משה בורח, כביכול, כלומר, הוא נמצא למעלה כדי לקבל את התורה, ויש הפרש בין התורה האידיאלית לבין התורה המעשית, אז אנחנו רואים שאם יש אהרון וחור, זה מתאזן. אבל אם יש רק אהרון, אנחנו נגיע לחטא העגל, אנחנו... בינתיים אני רק נותן, כלומר, טעימה של מה שאנחנו נפגוש בפרשת כי תשא, רק רציתי לתת איזשהו כיוון. כיוון שהתורה דיברה על זה כאן, הייתי מוכרח גם לדבר על זה. כן. זה בדיוק מה שאנחנו נעשה כשנגיע לפרשיות תרומה ותצווה. כן. למה לנבוכי הדור זה ספר שלא קיים? כי הוא לא קיים. אסור לדעת שהוא קיים. אשריך. ובכן. אגב, יש... סתם כך יש איזו הלכה שלמדו מזה במסכת בבא בתרא לגבי הביטוי מי בעל דברים ייגש עליהם. מה זה בעל דברים? מה? בעל דין. כלומר, מי שיש לו תביעה. אתה תובע את חברך, זאת אומרת, דפקת לי את האוטו, תשלם. מי צריך לגשת לבית הדין? התובע או הנתבע? התובע. כן? יש לך טענות, תיגש לבית הדין, אז יזמינו אותי. כן? כלומר, הנתבע לא צריך לבוא ולהצדיק את עצמו כל הזמן שלא תבעו אותו. נכון? הגיוני, לא? זה העיקרון הנקרא בהלכה, המוציא מחברו, עליו הראיה. כלומר, מי שרוצה להוציא ממון בחברו, הוא צריך להביא ראיה. אני לא צריך, כל זמן שלא תבוא אותי, אני לא צריך לחפש הצדקות לממון שבידי, הוא שלי. אלא אם כן יבוא מישהו ויתבע. זה נקרא המוציא מחברו, עליו הראיה. למדו את זה מהפסוק הזה. מי בעל דברים, ייגש, הוא ייגש. גם שבית הדין לא צריך להסתובב, לחפש האם יש לי מישהו תביעה. בית הדין יושב, מי שבא, בא. עכשיו נשאלת השאלה, הגמרא שואלת, אבל זה לא נכון, לא צריך פסוק בשביל זה. למה לקרא? סברה היא. כן? כלומר, הרי זה סברה, לא צריך בשביל זה פסוק. דבר שהוא בסברה, הוא מובן מאליו, נכון? זה הקושיה של התלמוד. התלמוד אומר, הרי זה מובן מאליו, גם אם התורה לא הייתה כותבת את זה, הייתי יודע שהמוציא מחברו עליו הראיה, כי זו ספרה ישרה. אז למה צריך פסוק? הפסוק מיותר. עכשיו השאלה של הגמרא ברורה? זה בדיוק מה שאמרנו מקודם. ואז למה פעם שנייה כן? לא יודע. טוב, ובכן. יש כאלה שיקשו על דברי הגמרא האלה, שאלה מעניינת. נכון, זה סברה שהיינו יודעים אותה, אבל הפסוק הופך את הסברה לדין דאורייתא. נכון?
אז יש כאלה שרצו להוכיח מזה, שלפי התלמוד, סברה ישרה זה דין דאורייתא. לא, אם התלמוד שואל למה צריך את הפסוק, סימן שגם בלי הפסוק זה דאורייתא. שאם לא כן, היית אומר, זה דאורייתא, זה דרבנן. אבל זה לא נכון, הטענה הזאת, מסיבה פשוטה, משום שלא מצאנו שכל דבר שהוא מסברה, הוא מדאורייתא. למשל, ברכה ראשונה, זה דאורייתא או דרבנן? דרבנן. איפה למדו ברכה ראשונה? מסברה. אז מה, זה ברכה ראשונה הופכת להיות דאורייתא? כן, אז זה לא כל כך פשוט הדבר הזה. טוב, בואו, לא ניכנס לפלפול. ויעל משה אל ההר, ויחס הענן את ההר. ממה מורכב ענן? כן, מה אתה רוצה? אפשר לעשות את הדבר בפסוק ג' למה כתוב שבו לנו, שבו לכם? ואם זה, הבינים, בזה, זה הכל. אמרת שזה פסוק י' ג' זה לא נכון. בי"ד, עכשיו אני מבין. אתה שואל למה כתוב שבו לנו בזה? למה לא שבו לכם? תשובה, שבו לנו בזה, תמתינו לנו. לכן כתוב לנו. בזה אתה צודק, זה בעולם הזה, כי הרי הר סיני זה לא בעולם הזה. כן. בוודאי. זה אותו הדבר. מה קורה בעקדת יצחק? שבו לכם פה עם החמור. לא, זה לא מה שכתוב. אני לא מבין, אתה מוכן לחתוך פסוקים? לא כתוב ככה. שבו לכם פה עם החמור. יש המשך. ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. ואז בא ההמשך שאתה כל כך רצית לומר, ונשובה עליכם. נכון? כן, עכשיו, מה זה, אני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. לפי מה שלמדנו בספר בראשית, מה זה ונשתחווה? היית בשיעור הזה. איי, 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 איי. היה עוד מישהו שהיה בשיעור הזה? מה זה ונשתחווה? נו, מה אני הסברתי? נחזור אל שורש החיים. מאיפה לקחת את זה? כן, אבל מאיפה השיעור לקח את זה? חווה. כלומר, ונשתחווה זה השתפעל של פועל חווה. חווה יהיה עם כל חי, כלומר אנחנו חוזרים אל שורש החיים, ומשם אנחנו מביאים ידיעות וחוויות שישמשו לכם, כן? ונשובה עליכם. אז זה בדיוק מה שמשה הולך לעשות. הוא הולך להתבטל, הוא לא הולך, הוא הולך לצום 40 יום ו-40 לילה, כלומר להתבטל לגמרי מאנושיותו, ומשם הוא ישיב להם תוכן. אז זה בדיוק כמו עקדת יצחק. כן. טוב. שאלה, ממה עשוי ענן? מים. נכון. מים. מה האנטיתזה של המים? האש. מעניין. וישכון כבוד השם על הר סיני, איך הוא היה נראה? כבוד השם. מאש. הוא עשוי אש. ויחסהו הענן. אז היה אש שמחסה אותו מים. עשימו אותו מים. ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. אז לאן נכנס משה? לתוך המים. ומראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. עד כאן התורה. כלומר, יש פה הבחנה בין התפיסה של משה לבין התפיסה של העם. משה רואה את הענן, והעם רואה את האש. נכון? משה רואה תורה של חסד, והעם רואה תורה של דין, אש אוכלת. וזאת משום שאצל משה התורה כבר מופנמת, ואצל העם היא לא מופנמת. לכן תורה שהיא רחוקה מן ההכרה היא דין, תורה שמאוחדת עם ההכרה היא חסד מים. ברור? וכאן מסתיימת התורה. מישהו יודע מה הפסוק האחרון בתורה אומר? איך זה מסתיים? לעיני כל ישראל. זה מה שכתוב כאן, נכון? הוא מראה כבוד השם כשאוכלת מראש ההר לעיני בני ישראל. הנה, הסתיימה התורה.
אז אפשר עכשיו לעבור לנושא אחר. הנביאים. יש עוד פרשיות. למה זה כך? בגלל שמשה והעם אינם ביחד. כלומר, צריך עוד לאחד בין התפיסה של משה לתפיסה של העם. הבה נסתכל לרגע אחד בספר שמות בפרק למדוו, זה בפרק מם, סליחה, בפרק מם, בפסוק למד חט. שמות פרק מם, פסוק למד חט. כי ענן השם על המשכן יומם, ויש תהיה לילה בו. זה מזכיר לכם משהו? מה שהעם ראה מרחוק, עכשיו זה בקרב המחנה, יחד עם משה. מצוין. אז אפשר לסיים את התורה. לעיני כל בית ישראל. הנה, הסתיימה התורה. אז אפשר לעבור לנושא אחר. מה? מה? זה מה שכתוב. לא, כאן כתוב בפרש, בפרק מן, לעיני כל בית ישראל. משהו דומה, נכון? מה אתה אומר? לא, ביום יש ענן, כשיש אש ביום אתה לא רואה אותה. בלילה אתה רואה גם את האש. כלומר, המשכן היה מלא באש, ומסביב לו היה ענן, ובלילה יכלו לראות דרך הסדקים את האש. זה התיאור הפיזי שיש כאן, נכון? וככה אני קורא. אז אם כן, כי ענן השם על המשכן יומם ויש תהיה לילה בו, לעיני כל בית ישראל. אז אם כך, הסתיימה התורה. סוף סוף המשכן שוכן בתוך בני ישראל, יש שכינה בישראל, ולכן אין צורך יותר להמשיך את התורה, הגענו אל הסוף. יפה, הוספת, יש פה שתי מילים, בכל מסעיהם. כלומר, הם לא במקום עדיין. התורה איתם, אבל הם לא במקום הנכון. אז צריך להיכנס עכשיו עד ארץ ישראל. נכון? עם מי? עם משה. האידיאלי, משה והעם והמשכן, כל זה עובר לארץ ישראל, ואז הכל בסדר. תקלה בדרך, משה מת. לא. מדבר הרבה יותר מאוחר. זה כל, הרי המשכן זה אחרי חטא העגל שבונים אותו. כן. ואז יש תקלה בדרך, משה מת. ואז ההיסטוריה לא נגמרה. בסדר? אבל אתם מבינים שההיסטוריה של עם ישראל היא הייחוד של האש והמים בתוך המקדש, והמקדש בירושלים. אם כל זה קורה, הכל בסדר. יש מדרש במסכת חולין שאומר על אחד העופות הנקרא רחם. יש עוף כזה שקוראים לו רחם. רחם הוא עוף תמה, הוא לא עוף כשר, עוף תמה. והתלמוד אומר שהרחם הוא זהה לעוף הנקרא שרקרק. התלמוד אומר למה הוא נקרא שרקרק? כי הוא שורק. ואיפה הוא שורק? כשהוא על העצים הוא שורק, כשהוא על הארץ הוא לא שורק. אבל אם הוא ירד על הארץ וישרוק, יבוא המשיח, שנאמר, אשרקה להם והקבצם. מכאן שמה זה משיח? קיבוץ גלויות, לפי זה, כן? הרב ציודה מביא את זה כראי על דברי הרמב״ם, שאמר שקיבוץ הגלויות זה המשיח. אבל יוצא לפי זה שמה שגורם לקיבוץ גלויות זה כאשר הרחם, דיינו מידת הרחמים, יורד לארץ. כשהרחמים גלויים, כלומר האש והענן יורדים עד המשכן והמשכן במקום הנכון, אז יש השלמה של הכל ואז המשיח בא. מובן? טוב. ויבוא משה בתוך הענן, אז אני קורא כאן שוב בפרק כף דלת, פסוק י"ח. כן, בבקשה, סליחה. אתה כבר נזהר לא להגיד את מספר הפסוק. זה דף י"ג.
י' ג' ו' ג' בשניהם כתוב היה על משה. שם היה על אלוהים ופה לא נזכר אלוהים. נכון. בת' ו' משה עולה אל ההר. מה הבעיה? כי והיה אל משה אל הר האלוהים. למה שקלים בין החזרה והבדל? אז אמרנו. אמרנו. לגבי פסוק י' ג' זה שכתוב היה אל משה אל הר האלוהים, זה הפרידה שלו מהארון. הפרידה שלו מהארון הופכת את ההר להר האלוהים. עם קונוטציה אלילית. אבל כאן והיה אל משה אל ההר זה מצד המעלה שלו. אז זה לא אל הר האלוהים. לא אמורים אש ומים להשמיד זה את זה. אש ומים משמידים זה את זה? כן, נכון. תלוי, בארץ, בשמיים לא. שנאמר עושה שלום במרומיו. אז יש כנראה איזה גורם שלישי בין אש ומים. הפירוד, הארץ. בארץ האש והמים מבטלים זה את זה. אבל בשמיים לא. לכן זה נקרא שמיים, אש ומים, אומר רש"י. המקדש בארץ... למקדש הוא לא בארץ. המקדש הוא ממש לא בארץ, אנחנו נוכיח את זה כשנגיע לפרשת תרומה, בלי נדע. בסדר? עכשיו אני קורא בפרק כף דלת, פסוק י' ח'. ויבוא משה בתוך הענן, ויעלה להר, ויהי משה בהר. 40 יום ו-40 לילה. מה היה 40 יום ו-40 לילה? המבול. אז עכשיו עוד פעם הוא נכנס ל-40 יום ו-40 לילה, כדי לקבל את התורה יותר בהרחבה. נכון? לפני כן הוא קיבל אותה בבחינת 7 מצוות לנוח. עכשיו נוח נכנס עוד פעם לטבע, ואז הוא יכול לקבל את התורה בהרחבה. אני מתייחס למשה כאילו הוא נוח? זה משה אומר את זה במפורש. אגב, משה איך ניצל? שמו אותו איפה? בטבע. לא מזכיר לך מישהו? כן, אבל, כן. אבל תסתכל לרגע אחד, בבקשה, בפרק למד ג' בפסוק י' ב'. פרק למד ג' פסוק י' ב'. ויאמר משה אל השם, ראה, אתה אומר אליי, העל את העם הזה, ואתה לא הודעתני את אשר תשלח אימי. כלומר, אתה שולח לי מלאך שאני אפילו לא מכיר. משה משחק אותה נעליו. פרק למד ג' פסוק י' ב', מה? מה, מצאת? יפה. אז משה משחק אותה נעליו. לא הודעתני את אשר תשלח אימי. אתה שולח לי מלאכים לא מוכרים. ולמה זה לא בסדר להתייחס אליי ככה? ואתה אמרת, ידעתיך בשם, וגם מצאת חן בעיניי. ואתה, אם לא מצאתי חן בעיניך, הודיעני עיניי דרכיך. כלומר, לא מתייחסים ככה למישהו שאמרו עליו שהוא מוצא חן בעיני השם. איפה מצאנו שהשם אמר למשה שהוא מוצא חן בעיניו? על נוח זה כתוב, על משה זה לא כתוב. על נוח נאמר, ונוח מצא חן בעיני השם. לכן אומר משה, אתה זוכר שאמרת עליי, ונוח מצא חן בעיני השם. אז ככה מתייחסים אליי? בהמשך. אבל משה עוד לא יודע את ההמשך. משה אומר, אחד שאומרים עליו, שאתה אמרת עליו, בעבר, מצאת חן בעיניי, ככה אתה עושה לו? כן. זה אותו אחד. זה מה שאומר משה. משה אומר, מצאת חן בעיניי, שהשם אמר עליו שהוא מוצא חן בעיני השם. איפה מצאנו ביטוי כזה כלפי אדם כלשהו בתורה? לגבי נוח בלבד. פעמיים הוא קיבל את התורה.
פעם אחת הוא היה 40 יום ו-40 לילה בטבע, וקיבל 7 מצוות בני נוח. עכשיו הוא נכנס עוד פעם, 40 יום ו-40 לילה, בתוך הענן, בתוך המים, כדי לקבל אותם את התורה. בהרחבה יותר גדולה. מה? הוא התקדם. כן, אפשר לנסח את זה ככה, לא חשבתי על זה. כן? אבל זה בזה. כן. נכון, דיברתי על זה, פרשת וירא. ויקרא אברהם את שם בנו. נכון, אני אומר, אני נמצא גם ביטויים דומים בין אברהם לבין משה. ייתכן. אנחנו נראה את זה בפרשת כי תשא. למשל, ואשחה לגוי גדול, רב ועצום ממנו. מכיר את זה? יש הרבה דברים שאמרנו. טוב, נו, מה עוד? מה לך שבחיבור הזה בן נוח, באמת, אבל בן נוח ומחיבה... יש המשכיות? כלומר, ההיסטוריה איננה כישלון, ההיסטוריה היא התקדמות. פעם אחת שבה מצוות, פעם שנייה, כל התורה כולה. כן. זאת אומרת שהמוסר הבסיסי האנושי של ישראל ישראל ונוח זה התמצית או הבסיס של כל התורה? זה הבסיס. דרך ארץ קדמה לתורה. זה הבסיס, זה לא התמצית. התמצית זה עשרת הדיברות. כן. זאת אומרת שבכל השיפור הזה יש איזה פרינציפ, שזה כמו ספירן, שזה עולה ככה למעלה? אתה רוצה לדמות את זה לספירלה, אבל זה בסדר, זה חוזר על עצמו, פשוט יותר אותו מנגינה. כן, אפשר להגיד את זה. כן. בפועל, אם בני ישראל לא יחותים בעגל, היינו מכוערים בשם איזון בנוח? לא, למה? אני אקח עכשיו פעם ראשונה משה קיבל שם איזון בנוח. כשהוא היה בטבע, במבול. כשהוא היה נוח. בסדר? בבקשה. יש שאלה. טוב. רגע, רגע. מה? יש שאלה תמימה. הרי משה לא היה נוח. אתה כבר נתת את הציון לשאלה? הייתה מישהי פה שהציע לומר שמשה זה גלגול של נוח. כן. אז זה מסתדר. גלגול, אמרנו שלא מתייחסים ביהדות, לא מתייחסים. לא בגלול. לא בגלוי, נכון. לפעמים, ככה, פה ושם. איפה חצר בנקרא משה? איפה חצר בנקרא משה? כן, הנה. דוגמה, הוא מביא מסכת מגילה, שהגמרא שואלת, משה מן התורה מניין. הגמרא מחפשת איפה כתוב על משה בתורה. כן, זה באמת הדרשות של פורים של הגמרא. הגמרא אומרת, איפה כתוב משה? מעניין. ואז מוצאים פסוק, שנאמר בשגם ובשר, פסוק שנאמר במבול בכלל, נכון? אז זה שם מצאו את משה, אז איפה הוא היה? הוא היה בתוך המבול, במים. כן? טוב. למה אתה אומר את זה? לא היה הר? מה קרה שם? הוא קיבל את התורה. לא, מה בני ישראל ראו? מה הם ראו? איפה בהר? תסתכל פסוק י' ז'. ויעל משה אל הר, מה זאת אומרת? בעלה פיזית אל הר למה? אלא איך אפשר לעלות על ההר אם לא פיזית? לא, כי אמרתי שזה לא עלייה רוחנית, אתה יכול להסביר? לא אמרתי שזה לא עלייה רוחנית. לא, וגם. נכון. טוב, אז בואו נמשיך. ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. וידבר השם אל משה לאמור. אם הולכים לפי סדר הפסוקים, זה מיד בעלייתו להר, הוא שומע את הדברים שאנחנו עומדים לקרות. בסדר? זו דעת הרמב"ן, לעומת דעת רש"י שאומר שזה קרה אחר כך. אבל יש מוקדם ומאוחר בספר תורה. אין מוקדם ומאוחר בתורה, אבל יש בספר תורה מוקדם ומאוחר. וזה ספר התורה שאנחנו לומדים. וידבר, אז יש מחלוקת רש"י ורמב"ן לגבי הסדר של הפרשיות, ותגיד מיליון פעמים אין מוקדם ומאוחר בתורה, לא תזיז את הרמב"ן מדעתו. טוב, וידבר השם אל משה לאמור. שימו לב לפסוק הזה. פסוק יפה, נכון? כמה פעמים הוא מופיע בתורה?
70 בול, נכון? 70 פעמים בדיוק, בול, בדיוק, מופיע הפסוק, וידבר השם אל משה למור. נשאלת השאלה, כמה פעמים בפרשת תרומה מופיע שמו של משה? פרשת תרומה, כמה פעמים כתוב משה? מה? 70. בפרשת תרומה. אתה אומר 70 פעמים. רעיון יפה. יש עוד הצעה? 41. מה? בלי לבדוק, אתה אומר פעם אחת. נו? לא כתוב בכלל. לא, קצת קשה לומר את זה. כתוב וידבר השם אל משה. זה פרשת תרומה. טוב, מאחר ורבו הדעות, אני צריך להגיד את דעתי. לדעתי, משה מוזכר בפרשה הזאת פעם אחת בלבד. כן? פעם אחת. וידבר השם אל משה למור, וזאת הפעם היחידה בפרשת תרומה ששמו של משה מוזכר. מי לא מוזכר בפרשה? שאלה מעניינת. אהרון. למה היינו מצפים שהוא יהיה כתוב? אז מה אם זה תרומה? המשכן. המשכן, בשביל מה יש משכן? בשביל הכהנים, לא? מי שעובד שם, זה מקום עבודתם של הכהנים, היה צריך להיות כתוב מספר פעמים לפחות, שמו של אהרון ובניו. והנה פרשת תרומה היא פרשה ללא אהרון, ורק משה מוזכר. תמוה מאוד. פרשת תצווה, משה לא מוזכר, אבל מוזכר אהרון. אבל זה לא נכון שמשה לא מוזכר בפרשת תצווה. נסתכל לרגע אחד. הפסוק הראשון של פרשת תצווה, עלו כף זין כף, ואתה תצווה. מי זה אתה שם? זה משה. רגע, פסוק, בפרק כף ח', פסוק א', ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו. נכון, פסוק ג', ואתה תדבר אל כל חכמי לב. כלומר, למה אני מדגיש את זה? כי רואים שהכתוב עושה בכוונה שמיניות באוויר, סגנוניות, כדי לא להזכיר את משה. כלומר, רואים שזה מכוון. כן, מבחינה סגנונית רוצים ללמד אותנו משהו. פרשת תרומה היא של משה ולא של אהרון, ופרשת תצווה היא של אהרון ולא של משה. מה? אני לא יודע. אני בינתיים רואה שיש פה שתי פרשות, אחת של משה, אחת של אהרון. לכן לא עניתי. כן, בבקשה. איפה חור? לא יודע. הוא לא בעסק. אין לנו תורת חור. יש לנו כן, אצל מי שבונה את המשכן בפועל. בצלאל, בן אורי, בן חור, למטה יהודה. אם כן, נכדו של חור נמצא שם. אבל חור עצמו לא. בסדר? אז אם כך, יש לנו כאן פרשת משה, פרשת אהרון, ודרך זה אנחנו נלמד הרבה דברים על ההפרש לתורת משה לתורת אהרון. אבל בואו נראה עוד קצת. מה בעצם השם אומר למשה לעשות? תסתכלו רגע אחד בפרק כ"ה, פסוק ח'. ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכה. יש מי שכתב, לא יודע אם כתב, אמר, שבעשרת הדיברות יש הכל חוץ מהמקדש. כי המקדש זה בעצם לא חשוב. זה פשוט לא נכון. המקדש הוא המעטפת, הוא כלי הקיבול של מעמד הר סיני. לפי מה שלמדנו גם מהשפעה בין סוף משפטים לסוף פקודי. אבל צריך להבין, בסוף יתרו, מיד אחרי עשרת הדיברות, יש שם
ציווי, מסבח אדמה תעשה לי. וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך, בכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. ואם מסבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הנגזית, כי חרבך הנפת עליה, ותחלליה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. כלומר, כל הפסוקים שמיד באים אחרי מעמד הר סיני, הם כולם פסוקים מקדשיים. שבאים לומר, מה שעכשיו שמעת למעלה, צריך עכשיו לרדת למטה דרך מבנה המקדש. כלומר, תודה. לפי זה, המקדש איננו תאונת דרכים, כי אם דבר שהוא באופן עצמותי קשור להתגלות. ההתגלות צריכה לבוא לידי ביטוי אחר כך בתוך מקדש. ובזה ניתחו התיאוריות המוזרות של אברהם יהושע השל. היה פילוסוף יהודי אקזיסטנציאליסטי בשם אברהם יהושע השל בארצות הברית, והוא הסביר שכל העניין של היהדות זה רוחניות וקדושה בזמן. הוא כתב ספר נשגב על מעלת השבת והמועדים, והוא מראה שבתורת משה הביטוי הראשון של קדושה נאמר על יום, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. זמן זה דבר מופשט, תודה רבה. זמן זה דבר מופשט, ואותו אפשר לקדש. אחרי אלפי שנים יש גם נפשות קדושות, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל המקום הקדוש, מקדש, בא בעקבות החטא. עד כאן טענתו. כלומר, קדושת המקום היא בדיעבד, מתוך התחשבות בחולשת האדם. זאת הטענה של השל. בעצם זה אפולוגטיקה של הגלותיות. יש רק בעיה אחת. זה נכון שפרשת תרומה, לפי חלק מהמפרשים, נאמרה אחרי חטא העגל. אבל הפסוקים, מזבח אדמה תעשה לי, זה כתוב כבר לפני כן. זאת אומרת, וגם בפרשת בשלח, בשירת הים, מקדש השם כוננו ידיך. כלומר, הרעיון שיהיה מקדש הוא אינטגרטיבי לתורה עצמה. זה לכל העניין של ההתגלות, ולא בדיעבד, הייתי אומר שזה תולדה הכרחית של המונותאיזם העברי. אם אתה מאמין בייחוד השם, חייב להיות שייחוד השם יכלול את הכל. את הנפש, את הזמן ואת המקום. ועד רבה, את המקום לכתחילה. כי זה הדבר ששמע יותר קשה לגלות את הקדושה, סימן שזה האתגר. עד כאן ברור. אם כן, זה מה שכתוב כאן פסוק ח', ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, רק שעוד לא ברור מה זה מקדש. רש"י כותב, דבר יפה, תסתכלו ברש"י, מה זה ועשו לי מקדש, ועשו לשמי, לי זה לשמי, בית קדושה. מה זה בית קדושה? בית זה מקום שמכניסים בו משהו, נכון? ומה מכניסים בתוך המקדש? קדושה. מכאן אתה לומד שהקדושה איננה אפשרית שלא במקדש. נכון? אז לברר, מה זה הקדושה הזאת? מה היא מבטאת? אם רש"י אומר לך, ועשו לי מקדש, בית של קדושה, מכאן שאין בית של מקדש, של קדושה בלי מקדש. אין בית של קדושה. אז איך יכולה להיות קדושה מחוץ למקדש? מסוכן מאוד. זה כאילו אתה משפריץ חומר רדיואקטיבי מחוץ לחומות האופרת. צ'רנוביל יוכיח. טוב, אז הדבר מה זה קדושה. מה אתה אומר? יש קדושה בזמן. כלומר, יש מקדש בזמן, קוראים לו השבת. יש גם מקדש באדם, קוראים לו תלמיד חכם. תלמיד חכם נקרא שבת. אבל בגיאוגרפיה אין לך קדושה. וזה חמור מאוד, כי זה גורם להתפרצויות, להשפרצות של קדושה מחוץ למקום, והרבה מאוד נזקים שבאים בעקבות זה. אולי נסביר קצת לגבי מושג הקדושה. הוא מוזכר בספר ויקרא, בפרק י"ט, פסוק ב'. נכון? מה?
דבר אל כל עדת בני ישראל למור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו. לא, זה עוד לא מסביר לי מה זה קדושה, אבל דבר אחד יוצא לי מהפסוק הזה, שהקדושה היא מטרה, היא יעד. איך אומרים? אשר קידשנו במצוותיו. כלומר, כללות המצוות, להביא את האדם לידי קדושה. אבל מהי אותה הקדושה? עוד לא ברור. יש המשך. כי קדוש אני. הנימוק לא מובן. כאילו הקדוש הוא מנמק, מדוע אני מצווה עליכם להיות קדושים? כי קדוש אני. זה כמו שמישהו אומר, מאחר ויש לי עיניים ירוקות, צריך שלכולם יהיו עיניים ירוקות. לא מובן, נכון? אז למה אם הקדוש ברוך הוא קדוש, אני גם כן צריך להיות קדוש? לא מובן. אז אתה אומר שאנחנו כבר קדושים לפי דבריך. אבל למה צריכים להיות קדושים? בוא נבדוק, הסבר פשוט מאוד. לא, הרבה יותר פשוט. הקדוש ברוך הוא אומר, בינתיים אני קדוש ואתם לא. אז אני לבד. אז תהיו גם אתם קדושים, ואז נוכל לשחק ביחד. כלומר, בעצם הקדושה היא התביעה של הקדוש ברוך הוא, שיהיה לו בן שיח, שיהיה לו פרטנר, שאימו הוא יכול להיפגש. יוצא לפי זה שהמצב של הקדושה הוא המצב שהתורה מכנה אותו בשם פנים אל פנים. וזה שונה מן המושג שמקובל במיסטיקה. במיסטיקה הרעיון הוא שהנברא נבלע בבורא. כלומר, הקדושה אצל המיסטיקאים נתפסת כסוג של מוות. מוות אלוהי, אבל מוות בכל זאת. על פי העיקרון שהמוות הוא מתוק. כמה דעת אמרת, kill me softly. כלומר, יש כאן סכנה בתפיסה המיסטית, זה מין ייאוש מן העולם, בעוד שבקדושה יש אדרבה אופטימיות. איך כתוב בתורה, בפרשת וילך, החיים והמוות נתתי לפניך. נו, במה תבחר מן הסתם? במוות. כי הרי אדם נורמלי, שיודע שהפגישה עם אלוהים זה העיקר, והוא מבין שכדי להיפגש עם אלוהים צריך למות, איך לא ירצה למות? והתורה חידשה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. איזה חידוש. בלתי מובן. האמת היא שהדברים האלה מבוארים בפרשת בית חנן. בפרק ד' פסוק קפה. לומר לכם את האמת, זה הימור מה שעשיתי עכשיו. בואו נבדוק. בפרשת בית חנן, הנה, זה לא טוב. פרק ה. טוב. פסוק. וואי. יוטט. מה נעשה? קורה. פרק ה. פסוק יוטט. ויהי כשומעכם את הכל מתוך החושך וההר בוער באש. ותקרבון אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם ותאמרו, הן הראנו השם אלוהינו את כבודו ואת גודלו ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי, ועתה למה נמות?
כלומר, מה הם חשבו לפני ומה התברר אחרי? לפני כן הם חשבו שזה טוב למות. הרי אי אפשר להיפגש עם אלוהים ולהיות חי. אז כדאי למות. אבל פתאום הם גילו, ידבר אלוהים את האדם וחי. ואתה, למה נמות? המוות הפך להיות מיותר. אדרבה, יש עדיפות להיפגש עם אלוהים בחיים. המצב הזה של פגישה עם אלוהים בחיים, לפי מה שלמדנו בספר ויקרא, קדושים תהיו כי קדוש אני, הוא הנקרא קדושה. האפשרות של מפגש בלתי אמצעי בין הנברא לבורא. כן. זה אומר שיכולים להיות שימושים בעוצמות של הקדושה במקום בלתי טהור. נכון, ואז הוא מקבל צורה קריקטורית שמעוותת את החיים. או, למשל, הנצרות. הנצרות, למשל. כן, מה עוד? נכון. מה שאני מתכוון זה ככה. שיש, הייתי אומר, הזדקקות של הנברא אל הבורא מסיבות תועלתיות. אני צריך מזון, אז אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שיזון אותי. אני צריך חיים טובים, מתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לי חיים טובים. אני צריך ניצחון במלחמה, מתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לי ניצחון במלחמה. כל אלה הם צרכים. אז זה אינטרסנטי. זה הופך את אלוהים לבנקומט, או לכספומט, או לבנקט, תלוי לפי הבנק. כן? אבל זה משהו שאני מושך ממנו. ומה עם הפגישה האידיאלית? זה כשאין צרכים. גמרנו עם כל הבעיות, אז עכשיו ניפגש. אם אנחנו היינו נבראים לכתחילה בתוך הקדושה, אז בעצם לא היינו נבראים. היינו כמו עובר במאי אמו, החי כמו פטריה אחת ענקית, ללא עצמאות. ואז יוצא שהיה כישלון של תוכנית הבריאה. כי לברוא משמעו לתת למישהו להיות מחוץ לבורא, להיות זולתו. דיאלוג, יפה. בדיאלוג צריך להיות שניים. נהיה קיימים. כלומר, הוא עומד מצידו, אנחנו מצידנו ונפגשים. זה נקרא פנים אל פנים. בסדר? זה אופטימי. כן. שדווקא דרך המוות נפגשים, למרות שזה הכי הגיוני. אז אם זה הגיוני, אז חושבים ככה. היום למה זה הגיוני? איך להם? זה הסופר הגיוני. כי האדם מבין שהנברא עומד מחוץ לבורא. אז אין לך דבר יותר היום מאשר לגלות מהאין סוף. ואיך הרב אמר בפסוק שזה בעצם יותר טוב דווקא דרך החיים להגיע ולא... כי זה החידוש. הוא בחרת בחיים. יש הרבה חידושים שהם לא אידיאליים. לא, ההפך. הקדוש ברוך הוא גילה לך. הוא בחרת בחיים. דבר, עכשיו בואו נראה. רגע, אנחנו כבר הולכים ומתקדמים לעבר המבזק. הדבר הזה מונע מאיתנו להיכנס לעומק הסוגיה של פרשת תרומה. מה זה אומר? וכיצד נבדלת תורת משה מתורת אהרון בהקשר הזה. אז מה נעשה? נצטרך להתאפק עד שבוע הבא. שלום.